במזמור שיר חנוכת הבית לדוד, אנחנו אומרים מילים שנראות לכאורה לא שייכות. העלית משאול נפשי, חייתה ממיור דיבור. אתה מדבר על חנוכת בית המקדש, חנוכת הבית לדוד. דוד זה צריך להיות שמחה, שיא השמחה. אם כשגירש אותו אבימלך, הוא אומר אברכה את השם בכל עת, תמיתי לטוב בפי. בשיא הנפילה, אברכה את השם בכל עת. אז בשיא השמחה, מה הוא צריך לומר? עוד יותר, נכון? הוא אומר, חייתני מיר דיבור. אולי דוד המלך בא ללמד אותנו לבית שני ובית שלישי. כי גם בית שני יצא שבנו בית המקדש, כשהם עלו מן השאול, חייתני מיור דיבור, הם היו במקום הכי נמוך, וגם אנחנו בית שלישי. מאיפה באנו? באנו מאושוויץ, באנו ממתאי הגזים, מהבורות. 3 שנים אחרי שיצאנו מהבורות, הקמנו מדינה. דוד המלך בא ללמד אותנו, המרחק מהבור לחנוכת הבית הוא לא גדול. המרחק מהשאול למזמור שיר הוא לא גדול. לפעמים אדם חושב שזה ייקח איזה כמה מאות שנים מה שזה יקרה. זה הלימוד, וגם בחנוכה. 3 שנים עבר מהיום שבו היוונים נכנסו וטימאו את ההיכל, ליום שהיה הנס עם המנורה. יהי רצון שגם אנחנו, שועת השם כהרף עין,